היי, בואו נדבר על יצירת הבייס הפיננסי. למה הכוונה? אם אתם כמוני ואתם אומנים, סביר להניח שהעניין של לעשות כסף מהאומנות שלכם זה חלק חשוב. אבל לפעמים זה גם מתנגש, כי מצד אחד אתם רוצים לעשות את האומנות הכי פיור, הכי נקייה שאתם רוצים, מצד שני אתם רוצים להרוויח כסף, והרבה פעמים אתם לא רוצים לעשות משהו שונה מהאומנות שלכם, כי זה ייקח לכם את האנרגיה הנחוצה כדי ליצור עוד אומנות. אז אנחנו כאומנים מחפשים כל מיני דרכים לחבר את שניהם. אולי אנחנו הולכים ללמד, אולי אנחנו מוכרים את האומנות שלנו וכו'. אבל לפעמים כדי להשיג את הכמות כסף המספקת, אנחנו עושים את האומנות שלנו לא בדרך הכי פיור. מה עושים במצב הזה? איך אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו גם עושים את האומנות הכי נקייה, הכי אותנטית בשבילנו, ומצד שני אנחנו גם מרוויחים מספיק כדי להרגיש מסופקים? אז כאן נכנס העניין של ליצור בייס פיננסי. כשאני אומר את המילה בייס, אני מתכוון למה הסכום המינימלי שהייתם רוצים להרוויח, שתרגישו מסופקים. הסכום המינימלי שאתם צריכים לחיים שלכם, שאחרי הסכום הזה זה כבר בונוס. אולי זה 10,000 שקל, אולי זה 20,000, אולי זה 50,000 שקל. מה הסכום שמספק אתכם? למה זה חשוב? כי אז אנחנו יכולים ליצור איזושהי אסטרטגיה ליצירת הבייס הפיננסי. אוקיי, אנחנו למשל נגיד, אוקיי, אני הולך ללמד וליצור לעצמי בייס פיננסי של 20,000-30,000 שקל, כמה שאתם רוצים. ואז כל אומנות אחרת, כל פרויקט אחר שאני אעשה, אני לא אדאג לכסף. וכך יותר ויותר אומנות תהיה לשם האומנות עצמה ופחות כדי להרוויח. ובהרבה מקרים האומנות הזאת תהיה יותר טובה, יותר מעניינת ויותר קשורה לויז'ן שלנו ולרצונות שלנו. כי הרבה פעמים כשעניין הכסף נכנס, אנחנו בסוג של מסע ומתן עם עצמנו. אז אם אנחנו יוצרים חלק מסוים שהוא חלק ספציפית לבייס, אוקיי, זה מה שאני עושה כדי ליצור לעצמי את הבייס, אז אחרי זה אני מפנה את שאר המשאבים שיש לי לעבודה שאני באמת רוצה לעשות. ואז אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים מעניינים ולהרוויח את הכסף שאנחנו רוצים. זאת אומרת, לחיות מהאומנות שלנו בדרך שבה אנחנו לא מוכרים את עצמנו במרכאות.